גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. נתן לך את הלילה והיום, אהבה, תקווה וחלום, קיץ, חורף, סתיו, אביב, נשמה טובה להביט סביב. נתן לך שדות ירוקים, פרחים ועצים מלבלבים, נהרות, נחלים. קוראים לי מרים בלישה, שאני מאוד מרוצה, ואני מברכת את כולם, את המנהלת לנה ואת לאה, ואני שמחה מאוד לבוא כל יום למועדון. כיף לי, כי זה בית שני שלי. ככה, מתנדבת, אני הולכת לביקור אצל אנשים שלא מרגישים טוב, מתקשרת, נותנת מילה טובה, עוזרת מי שצריך, ככה, בנייה, לעודד אותם לבוא אלינו, כי מאוד מאוד חשוב שנהיה במועדון ביחד. ואני מרוצה מאוד מהמועדון, ותודה על הכי כיף היום הזה, אין כמוהו, באמת תודה, 1000 תודות. ואני שמחה מאוד, וזה כיף. עושים לנו את החיים מחדש. תודה רבה רבה. אני נאילה חורשית. אני חורשית נאילה. אני גרה בתרשיחא, ואני מתנדבת כבר 10 שנים במועדון לקשישים. כן, ובהתנדבות אנחנו עוזרות למרכזת המועדון. אם יש אירועים, אז עוזרים לה, אם יש טיולים, עוזרים לה, וכל מיני דברים מה שהיא מבקשת, אז אנחנו ברשותה. זהו, ואנחנו יוצאים פעם בשנה, כל פעם עושים לנו איזה טיול כדי למתנדבות, כדי ככה יום כיף למתנדבות, ועושים לנו מסיבה בערב. כדי ככה שיהיה שמח לכולם. וזהו, ואנחנו כל כך מרוצים מזה. זהו. Меня зовут Валентин. Несколько лет тому назад Костя предложил нам сотрудничать с поддержкой, быть добровольцами для того, чтобы помогать с такими же, как мы, людьми общаться. У нас есть закрепленные люди, к которым мы ежемесячно приходим, приносим им информацию, рассказываем что-то. У них есть часто вопросы появляются, они тогда звонят нам, и мы пытаемся сделать все возможное, чтобы как-то облегчить их нормальную жизнь. Ну, очень благодарны мы этой поддержке, потому что это дает нам возможность общаться с людьми. И слава Богу, так будет. Если так будет дальше, то и слава Богу. אנחנו נמצאים בחמי טבריה, יום כיף למתנדבים שלנו. כל אחד יספר מה קורה איתו, איך הוא נהנה ואיך הוא מעביר את היום הזה. בבקשה. עכשיו, היום כיף, באמת היה נעים מאוד. גם נסענו חוץ לארץ וחזרנו חוץ לארץ, ובאנו טיול. יום כיף לנו עם לאה, עם כולם, כל הצוות. כל החמישי עוברים כולם. וקרב שנה הבא בעזרת השם. עוד חודש הבא. שנה הבא בעזרת השם. הוא חודש הבא. אני מאוד מאוד מבסוטית מהיום הזה. מאוד. אני לא יודעת. גם כנ"ל, כמו שאמרת, היה לנו כיף נהדר. היום, מה נצעק? מה נצעק? לא, בקיצור, היום אנחנו בחמי טבריה, היה לנו כיף, ובעזרת השם אנחנו מאחלים לעצמנו, לכל הקבוצה, שנעשה פעם בחודש. ואז יהיה כיף המלא. ומה עוד? ואנחנו אוהבים את החבר'ה שלנו, שיהיו לנו בריאים. היה לנו כיף. ועוד, וזהו. שתהיה לנו בריאה. טוב, באמת היום היה נהנינו מאוד, שחינו ועשינו חיים.
ואל תראה איזה קבוצה קטנה, אנחנו המון, פשוט הם הפסידו, לא באו היום. ואנחנו המון מהמתנדבים, יש לנו הרבה מתנדבים שמגיעים והפסידו. היה 10 מכל הבחינות, ונקווה בעזרת השם עד 120, עד 120, לא 120, 120, נבוא ונשחוט ונדבר ונמשיך ונתרום ונתת עוד ועוד. ובעזרת השם שלנו המון המון טוב עם כולם, ותודה לכל הצוות שארגן, היה מאוד כיף. ותודה לבורא עולם שזכה אותנו לכל הדברים האלה. זה מה שיש לי.